שלום, זה שיעור פעם שישית שאני מצלם כדי להיות ברור יותר, כי אמרו לי שאני לא ברור בעניין של צדיקים ורשעים וכל זה. איך לדעת ששנה שעברה בראש השנה אני נחתמתי בספר החיים? איך? אז מי נחתם בספר החיים? רק צדיקים. מתי? בנעילה או בהושענא רבה. למה? כי בראש השנה נחתמים רק צדיקים גמורים. אז מישהו יודע בעצמו שהוא לא צדיק גמור, אלא צדיק פשוט, נחתם ביום הכיפורים, בנעילה, או בהושענא רבה. בסדר? עברה שנה והוא השלים את שנתו, זה אומר שהוא היה נחתם בספר החיים. זה לא אומר משהו אחר, זה פשוט, זה הגיוני. עכשיו יגידו מי הצדיק? מי צדיק? רבי חיים ויטל כותב בשער הקדושה, מי שמתגבר על יצחו, לא מישהו קדוש או מישהו חסיד. אוקיי? צדיק גמור זה מי שמתגבר על כל יצרים שלו. אז אם הוא לא בדרגה הזאת, לפחות הוא יודע שהוא בדרגה של צדיק שמתגבר על כמה דברים, אבל הוא נחתם כי הוא השלים את שנתו. מובן? עכשיו, בן אדם יכול להיות צדיק גמור או לא, להיות נחתם בראש השנה או בנעילה או בהושענא רבה, אותו דבר, ולמות. למה? כי תם זמנו, או בגלל שהוא היה כפרה על הדור והמתיק את הגזרות. דוגמה. בסדר? זה מובן? עוברים לחלק של הרשעים. רשע שאינו גמור או רשע גמור, האמת לא כל כך כל עוד שהוא חי, סימן שהוא פשוט יכול לחזור בתשובה. זה פן אחד. פן שני, סיבה שנייה, אם הוא לא מת באותה שנה והשלים את שנתו, אפשר לומר, הנה, הוא צדיק גמור, הוא צדיק. לא, כי השם לוקח את השכר של המצוות שלו שהוא עשה, אפילו מצוות גדולות, שם המיעוט של החיים שלו, כי הוא רשע, והשם משלם לו בעולם הזה את שכר המצוות האלו. לכן הוא ממשיך לחיות בשביל ליהנות בעולם הזה מהחלק שלו שהוא יהיה אמור לקבל בעולם הבא בתור צדיק, אבל הוא לא יהיה כי הוא רשע, כל עוד שהוא רשע. אז צדיק משלים שנתו בגלל שאפשר שהוא יחזור בתשובה, או בגלל שהוא משלם, הוא מקבל את התשלום שלו בעולם הזה, או זה או זה, או שני אנשים ביחד. זה פשוט באופן שצדיק, מישהו, אז הוא צדיק, מישהו יהודי שמשלים את כל שנתו והוא יודע שהוא לא רשע, אפילו שהוא חטא, הוא נחשב כיהודי כל עוד שמתגבר על יצחו, לא בכל, אלא בכמה דברים, ולא מרשיע את עצמו. בסדר? זה אומר סימן שהוא נחתם שנה שעברה בראש השנה, ביום הכיפורים, זה בנעילה, בספר החיים. זאת אומרת, זה לא כל כך קשה להיות צדיק. או, תורר, אחי, אם אתה השלמת את שנתך, ואתה לא כל כך צדיק בעיניך, אבל בעיני השם
הרי שהוא נתן לך להשלים את שנתך, בייסורין, בכל מיני דברים, או בנחת, לא משנה. אבל אתה יודע שההגדרה של הרשע זה לא עליך. אתה יכול להיות חוטא, אבל אתה לא רשע. נראה, משמע, כאילו, כביכול, מה שאתה רוצה, אתה נחשב כצדיק בעיני השם, צדיק שאינו גמור. לכן, נחתמת בליל נעילה, או עשת תשובה עד או שנה רבה. בסדר? כאילו ביום שנה רבה. אבל יראה, השלמת את השנה שלך. אם היית רשע, והשם לא היה מצפה ממך לא לחזור בתשובה, וגם היית שורף את כל הזכויות שלך לעולם הבא, כל השכר שלך, או לא היה לך שכר, כמעט, לא היית משלים את השנה שלך. וזה ברור, רק כדי שתחשבו עד כמה זה לא קשה להיות לפחות צדיק, אם לא צדיק גמור. עכשיו, להיות בבא סאלי או להיות משה רבנו או רבי עקיבא, זה לא נחשב בעינינו, כי השם לא מבקש מאיתנו את זה. יש לך שאיפה? בסדר. אין מצווה להיות תמיד חכם, אבל יש מצווה לירא את השם. זה נכון. ואחר כך זה מתחיל להיות מסובך כל הסיפור הזה, כי אנשים רואים את הצדיקים ולא יודעים מה זה הגדרה של צדיק. זה מי שמתגבר על יצרו. זה לא מי שעושה עליית נשמה, זה משהו אחר. זה יותר ברור ככה, אני מקווה, כי אני לא אעשה סרטון רביעי. שנה טובה ומתוקה.